שלום לכל הצופים בבית, אנחנו נרצה לדבר על פרשת בהר. פסוק בפרשתנו, כי ימוך אחיך ומחר מאחוזתו, ובא גואלו הקרוב אליו וגאל את ממכר אחיו. ואיש כי לא יהיה לו גואל, והשיג ידו ומצא כדי גאולתו, וחישב את שני ממכרו והשיב את העודף לאיש אשר מחר לו, ושב לאחוזתו. ואם לא מצאה ידו דהשיב לו, והיה ממכרו ביד הקונה אותו עד שנת היובל, ויצא ביובל ושב לאחוזתו. והתורה מזהירה, הארץ לא תימכר לצמיתות. לא אכנס לכל מה שקראנו עכשיו, אני ארצה רק לדבר על העיקרון, ובעצם גם נרצה להבין אותו. יש לנו דבר שאין לו אח ורע בפרק, צורות המחירה המקובלות בעולם. אדם שמוכר לחברו שדה בארץ ישראל, כך היה בזמן שבית המקדש קיים, המחירה איננה לצמיתות. המחירה היא לפרק זמן מסוים, עד מתי? עד היובל. כאשר היה מגיע היובל, הארץ הייתה חוזרת בחזרה אל האדם שמכר אותה, הארץ הייתה חוזרת בחזרה אל הבעלים המקורי. יוצא עם כך שכלשון התורה, בן אדם מכר לחברו שני תבואות. שנים שבהם הוא יוכל לאבד את הארץ. אותו דבר גם כן, כאשר בן אדם מכר בית לחברו, אז הבית הזה, אנחנו אומרים, שלא נמכר באופן מוחלט, אלא ביובל הבית הזה חוזר לבעלים המקורי. תלוי, יש סוגי בתי ערי חצרים, יש בתי ערי חומה, לא ניכנס לפרטים שיש ביניהם. מה שנרצה להבין זה, למה התורה מצווה על כזאת צורת מחירה לא מובנת? קניתי קרקע שתישאר לשלי לנצח נצחים. קניתי בית שישאר לשלי לנצח נצחים. למה התורה אומרת שהארץ לא תימכר לצמיתות, אלא תחזור בשנת היובל? למען האמת, יש לנו הרצאה נפרדת שמדברת על הצורה הכלכלית שבה התורה מתכננת את חיי האדם, וההבדל בין התפיסות הקומוניסטיות לתפיסות הקפיטליסטיות, לעומת התפיסה של התורה שבעצם משלבת בין השניים. זו הרצאה בפני עצמה, ניתן מן הסתם לראות אותה באתר שלנו, באתר הידברות, ואנחנו נרצה כעת ללכת בכיוון אחר. ישנם לאדם שני דברים בעולם שנותנים לו תחושה של קביעות. תחושה שזהו, אני כאן וכדי להישאר. לא, אני לא מתכוון לזוז מכאן לשום מקום. הדברים האלה נותנים לאדם תחושה של גבהות, כוחי ועוצם ידים. אני מרגיש פה בעל הבית, כי אני פה באופן קבוע. אני לא נמצא כאן באופן ארעי וזמני. מה עם אותם שני דברים? דבר ראשון, זה הבית שלו. ביתי הוא מבצרי. הבית שלי זה המקום שעליו אני בוטח, בו אני מרגיש תחושה של ביטחון, אני חושב כל היום מתי אני אחזור הביתה. זה מקום שנותן לבן אדם תחושה של קביעות. האדם הכי תלוש זה ההומלס. האדם שאין לו איכן לחזור. האדם שמרגיש קביעות זה אדם שקנה בית, קנה דירה. הוא מרגיש טוב, יש לו מקום קבוע, הוא מרגיש כאן בטוח בעולם הזה. יש דבר נוסף שנותן לבן אדם תחושה של ביטחון. הדבר השני הוא מקום העבודה שלו. הוא ההכשרה המקצועית של אותו אדם. הוא מרגיש שיש לו מקור פרנסה קבוע, הוא יודע, הוא למד, הוא השכיל, ברוב חוכמתו מכלכל מעשיו, ולפעמים יש אנשים שאתה שואל אותו מי אתה, אז הוא אומר לך, אני דוקטור אלטובסקי. תגיד לי, אני שאלתי אותך מה אתה עובד? אני שאל אותך מי אתה? מי אתה? אני עורך דין שמר. אני שאל אותך מה המקצוע שלך? אני שאל אותך מי אתה? זאת אומרת, הבן אדם כל כך מזדהה עם העבודה שלו, שהוא אפילו מקדים את זה לשם הפרטי שלו. זה עוד לפני השם שלי. אתה יכול לפעמים לראות שלטים על גבי דירות, עורך דין פלוני. זה לא המשרד, זה הבית שלך. מה אתה צריך לכתוב? במה אתה עובד? האם אדם היה כותב שרב רב יעקב כהן? לא, זה נשמע קצת מגוחך. מה אני צריך לכתוב? מה כולם צריכים לדעת? מה אני? כתבנית רבקה פלס? מי זה מעניין מה את עושה? תרשום את השם. תראו עד כמה בן אדם מרגיש
קשור ומחובר לעבודה שבה הוא עובד, למשלח ידו, ובפרט כאשר אותו משלח יד יש בו כדי לפרנס ברווח, הוא מרגיש טוב עם עצמו, והוא כל כך מזדהה עם זה שזה אפילו קודם לשם שלו. איך הורגים כזה בן אדם? לא צריך לתת לו כדור בראש חלילה, די לפטר אותו. אתה רואה, בן אדם הפך להיות שבר כלי. למה? כי שכחת שאתה בן אדם עוד לפני המקצוע והעבודה. וממילא ברגע שאתה כבר לא במקצוע ולא בעבודה, אתה מרגיש אפס גמור, עד כדי לפעמים אובדן חשק לחיות. אתה מפטר בן אדם מהעבודה, והבן אדם שישמע ויחשוב רק על המציאות הזאת שעומדים לפטר אותו, מיד ישאל אותך, מאיפה אני אתקיים? איך אני אחיה? אני פתאום תלוש, עד עכשיו היה לי איזושהי קרקע מוצקה לעמוד עליה, ופתאום אני לא יודע, אני מרגיש באוויר, יש לי חובות, יש לי משכנתה, יש לי שכירות, יש לי מזונות, יש... מאיפה אני אתן את כל זה? באה התורה ונותנת לאדם מצוות שיעזרו לו להבין, לא הבית שלך הוא המבצר שלך, לא מקור הפרנסה שלך הוא המחיה אותך. דע לך שיש מישהו מעליך שהוא דואג לחיות שלך, הוא המפרנס אותך, ובעצם כל חייך תלויים בו וממנו הם. באה התורה ואומרת, יש לך קרקע, קנית, אל תרגיש מחובר אליה, אל תרגיש שהקרקע הזאת זה מקור פרנסתי ובלי זה לא יודע מה הייתי עושה, לא יודע מאיכן אני אחיה. זאת אומרת, לא יודע, מי ששם אותך פה גם ידאג לך. קרקע זה רק האפשרות שדאגו לך בשביל להתפרנס. להשם אין מעצור להושיע, והוא יכול להושיע אותך עוד בדרכים רבות אחרות. ולכן גם כשאתה קונה קרקע, אל תקנה אותה לתמיד, לא כדאי לך. אם אתה תקנה אותה לתמיד, אתה כבר תהיה אדם שבמקום שמאמין בהשם ובוטח בהשם, אתה אדם שמאמין בקרקע ובוטח בקרקע. בית אתה קונה ל-50 שנה, לא יותר מ-50 שנה. שלא תרגיש קביעות יותר מדי קם בעולם הזה, כי אז אתה עלול לטעות ולחשוב שאני פה לנצח. יש זוהר, זוהר קדוש שאומר, אזיל ברנש בהי אלמה, וחשיב דדילהו, וישתער בגבי לדרי דרין. כמה זה מאפיין אותנו. אומר הזוהר הקדוש, הולך לו האדם כאן בעולם, וחושב שהעולם הוא שלו, ויישאר בו לנצח נצחים. אתה אמור פעם לעזוב? מה פתאום? תשמע, כולם מסביבי נולדים, נפטרים, אבל אני פה, בעזרת השם. איך אתה, מה? לא, בעזרת השם, אני פה. אני פה כדי להישאר, לא, אין לי תוכניות אחרות. ואם הוא גם קצת מאמין, אז הוא מגייס גם את המשיח לטובתו. אל תדאג, המשיח עוד יבוא לפני שהכל פה יסתיים, ואנחנו נשאר פה לתמיד. נו, אז הוא גם הפך להיות ריאלי אפילו. נפלא מאוד. אומר הזוהר הקדוש, בן אדם חי פה בתחושה של קביעות, וזה דבר שלילי. רוצים שהאדם ירגיש, אתה ארעי כאן בעולם. העולם זה לא המקום הקבוע עליך. ולכן אחת לשבע שנים, תשמוט. את הקרקע, אחת לשבע שנים תפקיר אותה, תן לעניים, תן למסכנים שיוכלו להיכנס הקרקע ולקחת כפי מה שהם רוצים ולהרנות מהעצים שלך. אני הבעלים, לא, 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 אתה לא הבעלים. אומר הקדוש ברוך הוא, כי לי הארץ, תזכור, אתה פה נמצא באופן זמני, כי גרים ותושבים אתם, עמדי, אומר הקדוש ברוך הוא. אני נתתי לכם לגור אצלי בקרקע, אז תעשה לי טובה. תן גם לילדים שלי לאכול, תפקיר את הקרקע, אומר ריבונו של עולם, ותן לעניים, לבניי, להנות מהקרקע הזאת. פתאום האדם מתחיל לתפוס, אני רק בורא קטן כאן במציאות. והנה תראה, שנה עזבתי את הקרקע, והנה אני עוד אוכל, והנה אני עוד שותה, והנה אני עדיין חי. איך ייתכן? כי התורה הרי מבטיחה שאותה שנה שתעזוב את הקרקע, הרי שנה קודם תיתן לך האדמה פי שלוש, ועשת התבועה לשלוש השנים. ואם כן, בעצם יוצא שאתה מתחיל לתפוס שלא אתה מפרנס. אתה מתחיל לתפוס שהכל הוא מאיתו יתברך. הקדוש ברוך הוא זן ומפרנס את האדם, וכשהקדוש ברוך הוא רוצה, גם כשאין לך קרקע אתה תסתדר, וגם בלי עבודה וגם בלי משלח יד, הקדוש ברוך הוא יכול לזון ולפרנס אותך באלף ואחת דרכים. לא לטעות, אני לא מתכוון לומר שבשביל זה בן אדם לא יחפש לו מקור פרנסה. אדרבה, חז"ל אומרים, וברכתיך בכל אשר תעשה. מדייקים חז"ל, כתוב תעשה, תעשה אתה בידיך, תשתדל לפרנסתך, תשרה הברכה.
אבל אל תתאה לחשוב הכל ממני, אל תתאה לחשוב בזכות שעשיתי בעשר אצבעות שלי, לא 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 לא, הכל מאיתו התברך, היה לך סייעתא דשמיא, הקדוש ברוך הוא עזר לך וברוך השם השגת. צריכים לדעת, לפעמים כשבן אדם משתדל יותר מדי, ההשתדלות לא רק שלא מועילה לו, אלא לפעמים גם מסוגלת להזיק לו. יש פסוק, כפירים רשו ורעבו, ודורשי השם לא יחסרו כל טוב. נשים לי לדבר מעניין. הבעלי חיים החלשים, המזון שלהם נמצא להם בכל מקום. אף פעם לא ראינו נמלה מתהלכת לרעבה. היא תמיד צבעה, בכל מקום יש לה אוכל, היא לא מתאמצת יותר מדי. אבל תשימו לב שהאריה צריך ללכת, הכפירים שואגים לטרף, ולבקש מאל אוכלם. הכפירים האריות, הוא צריך להמתין ולחכות עד שיבוא טרף, ולפעמים כמה ימים הוא נשאר רעב, עד שהוא מוצא איזה בעל חיים שיכול לשמש לו לסעודה. למה זה כך? רבי אברהם, בנו של הרמב״ם, כותב בספר שלו בשער הביטחון, שדווקא הבעלי חיים החזקים, המזונות שלהם אינם מובנים מעצמם. הם צריכים להתאמץ הרבה בשבילם. מדוע? כיוון שהם במרכאות לא בוטחים בהשם. אני יש לי כוח, אני רודף אחרי האיילה, אני משיג, אני טורף. אתה יכול לבד? אז בסדר, אז תסדר לבד. אבל הנמלה, התיקן, החיפושית, הם כל כך מסכנים. הרי אין מי שיעזור להם. הרי אין, הם חלושי כוח. אתה חלוש כוח, אז הקדוש ברוך הוא ידאג לך. אתה חלוש כוח, אומר הקדוש ברוך הוא, אז זה עליי. אני ידאג לפרנסתך. רואים שעד רבה, בקטע שבו האדם חושב, יש לי חוכמה, יש לי הבנה, אני אשיג יותר. בדיוק הפוך, הוא רק מפסיד מזה. אתה חכם כל כך, נו, אז יסדר לבד. פעם שאל אחד את החכם, כתוב לא לחכמים, לא לנבונים לחם. שואל אותו למה? למה לא לחכמים ולנבונים לחם? הרי זה לא הגיוני. הוא כל כך חכם, יש לו כל כך הרבה רעיונות, כל מיני סטארט-אפים רצים לו בראש. למה דווקא זה שהוא כזה חכם, רואים שהוא לא בדיוק זה שמתפרנס הטוב ביותר? מספרים שפעם היה איזה מורה למתמטיקה, שעבר בשוק, והוא רואה את אחד התלמידים שלו. קשה היה לקרוא לו תלמיד, כי הוא בעיקר דפק כרטיס בבית הספר. הוא אף פעם לא למד, היה אנלפבית גמור, אחד ועוד אחד מחשבון לא יודע לעשות, ופתאום הוא רואה אותו כאן, מנהל בסטה. או, שלום דוד, מה נשמע? מה שלומך? שלום המורה, מה נשמע? איך אתה מרגיש? מה שלומך? איך אני? בסדר, ברוך השם, אומר לו בעל הבסטה, ברוך השם, אתה רואה זה הבסטה שלי, גם שם אתה רואה זה גם בסטה שלי, ויש עוד שם גם זה שלי. וברוך השם, איך הפרנסה? ברוך השם, יש לי שלוש וילות, עוד שני רכבים, ככה מדי שנה אני טס איזה חודשיים לחול. אבל לא תגיד לי, מאיפה כל זה? אני זוכר, אתה אחד ועוד אחד לא ידעת לעשות, איך אתה הגעת לכל זה? אבל לא, אני אגיד לך, תשמע, אדוני המורה, תראה פה, לא צריך להיות גאון גדול. אני קונה ארגז ירקות ב10 שקלים, מוכר אותו ב20 שקלים, יש לי את 5% שלי, זה מספיק לי. אתם שומעים, את 5% שלו. לא צריך שתבין באחוזים, לא צריך שתדע כלום. נגזרה עליך פרנסה, אתה תקבל אותה. אתה תהיה אנלפבית, אבל זה נגזר עליך. ויכול להיות בן אדם מוכשר בכל כישרון. נו, ומה לעשות? פרנסתו קשה עליו. באה התורה ואומרת, תזכור תמיד, אתה אראי כאן בעולם. אל תבטח בבית שלך, אל תבטח בשדה שלך שיפרנסו אותך. לא בתואר שלך ולא בחוכמה שלך. אלא תמיד תזכור, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. תמיד תזכור, פרנסה זה מאת השם. ואז גם נסגל לעצמנו קצת מידה של ענווה. קצת נוריד מהביטחון העצמי המופרז שלנו, יש לנו ואנחנו מסוגלים, ולא בטוח שיש לך, ומה שיש היום לא בטוח שיהיה מחר. מספרים על הרב לידר, שפעם אחת התארח אצל איזשהו גביר מסוים שהיה עשיר מופלג. וכשהוא היה אצלו בבית, הוא שומע ככה את בעל הבית מתבטא ואומר שיש לו נכסים רבים, והנכסים שלו מפוזרים על פני הגלובוס, והוא לא חושש בכלל, גם אם חלק מהם יובדו, אם חלק מהם יוחרמו, עדיין תמיד יהיו לו נכסים תחליפיים. הרב לידר, שהאדם יראה שמיים, יראה אלוקים, יהודי תלמיד חכם, מאוד נחרד בכלל מצורת הדיבור הזאת, מהרהב, מהשחצנות, יש לי ויש לי. הוא ביקש מהריח שלו שלא ידבר בצורה הזאת.
לא ראוי לבן אדם ככה להתרברב, לא ראוי לבן אדם ככה לדבר על מה שבסך הכל אין לו, אלא הקדוש ברוך הוא העניק לו. אבל לא, מה, לא, מה אתה מדבר? מה, איזה התהפך הגלגל? איזה גלגל אתה מדבר? אני יש לי עוד 10 גלגלים רזרביים, גם אם התהפך הגלגל. אל תדאג, אין שום חשש, שום דבר לא יכול לקרות. חלפו מספר שנים. יום אחד, הצר ניקולאי עבר באזור מגוריו של הגביר, ובדרכו הוא חצה גשר. את הגשר הזה, הגביר היהודי הזה עצמו בנה. הוא זכה במכרז שבזמנו הצאר עשה, זה היה חלק מהעושר האגדי שהיה לו לאותו אדם, הוא זכה במכרז, הוא בנה את הגשר, והוא קיבל זכויות בלעדיות בשביל בניית הפרויקט. הגשרים האלה נועדו למסעות קלים, לאנשים שעוברים עליהם ביומיום, לא לגדודיו ופרשיו של הצאר, ואתם מבינים שכשהם הגיעו בקרקרות עמוסות בציוד רב, אחרי שכמה חיילים חצו את הגשר, הגשרים האלה פשוט, הגשר קרס. עשרות לוחמים מטובי הצבא של הצאר מצאו את מותם שם. שם, באותה תקופה, ברוסיה, הדבר הזה היה נחשב כבגידה בצאר עצמו. זה לא פחות מזה. אדם כזה מוצא את סופו על חבל התלייה. זה ברור דינו למוות, במצבים יותר חמורים, זה גם תוך כדי איסורים. הוא הבין שקלטה אליו הרעה, אין ברירה, הוא חייב לברוח אם הוא רוצה להציל את נפשו. הוא ניגש לארון, הוא זכר, יש לי הרבה כסף. ניגש לכספת, חפן ככה מלוא ידיו, שטרות שהיו לו שם, ארוזים בתוך מעטפות, לקח, חפן אותם, הכניס אותם לתוך כיס, שם חלק בתוך תיק, וברח כל עוד רוחו בו. הגיעו חיילי הצאר לביתו כדי לחפש אותו, לא מצאו אותו, שמו מודעה, wanted, מבוקש, בן אדם בינתיים נעלם. לכל אורך הדרך בבריחה שלו הוא שם את היד בכיס ובתיק ומוודא שהשטרות איתו הוא היה בטוח. זה פותח שערים. פותח שערים בתבונה. בלי כל ספק, עם כסף, הכל פתוח בפניך. כשהוא הגיע לתחנה הראשונה ששם הוא יכל קצת להינפש ולנוח, הוא פתח את המעטפות שאותם הוא הביא, ואז הוא קלט את גודל הטרגדיה. הוא הבין שבעצם במקום להביא שטרות כסף, הוא הביא שטרות שהן שטרות של חובות. ומה שקרה רגע אחרי האסון, הצאר הלאים את הנכסים שלו, הלאים את החובות בבנק שלו, בעצם הוא נשאר ערום ועריה מבלי כלום. הדבר היחיד שעוד נשאר לו זה כסף המזומן שהיה לו, אבל כשהוא מהר לברוח, הוא לקח איתו שטרות אחרים לגמרי, לא את שטרות הכסף. כשהוא רק פתח את המעטפות, הוא הבין את גודל האסון. האדם הזה כיתת רגליו, הוא בין לילה הפך להיות עני מרוד. הוא כיתת רגליו ביערות, הוא סבל ייסורים רבים, כל הזמן חי תחת זהויות שאולות כדי שלא יזהו אותו ולא ידעו מי הוא, כיוון שהוא הרי, כמו שאמרנו, הוא מבוקש. הוא היה מגיע לאכסניות שבהם היו מאכסנים אנשים עניים, אנשים שלא היה להם מיטה, היו דואגים להם בבתי תמחוי למקומות לינה, הוא היה ישן באותם מקומות. פעם אחת הוא התארח במקום שבדיוק באותה שבת התארח שם גם הגאון רבי אליהו לידר. הוא פוגש אותו והוא פתאום נזכר מה היה לפני 4 שנים. הוא נזכר בהתרברבות שלו, באיזה צורה הוא דיבר על הנכסים שיש לו, והגלגל לא יכול להתהפך, יש לו 10 גלגלים רזרביים, והוא התחיל לבכות ממש בכה כמו ילד. הוא אומר, אני עוד שומע, עוד באוזניים שלי מהדהדות המילים שאמרת לי, אל תתרברב, גלגל חוזר הוא בעולם. אל תחשוב כוחי ועוצם ידי, אל תחשוב יש לי ויהיה לי, כי אף אחד לא מבטיח שמה שיש לך היום יהיה לך גם מחר. לא כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. ואם האדם בוטח במה שיש לו כאן, בגשמיות, בחומריות, בכסף, בזהב, סופו שבורא עולם יגיד, בזה אתה בוטח. יקומו ויעזרוכם, יהי עליכם סתרה. נו, תבקש ממנו שיעזור לך. לפעמים הקדוש ברוך הוא ימסור אותו ביד זה שהוא בוטח בו. ואז אוי לו לאדם, כי פתאום יתברר שזה שבטחת בו לא יכול לעזור לך במאומה. זה הלקח שהפרשה מלמדת אותנו. אומרת הפרשה, תדע לך להשם הארץ ומלואה. ולכן, אם יש לך קרקע, היא זמנית אצלך. אם יש לך בית, הוא זמני אצלך. תמיד תזכור שאתה רק חוסה בצילו של הקדוש ברוך הוא. וכמו שדוד המלך לימד אותנו ואמר, טוב לחסות בהשם מבטוח באדם. שמעו, זה דקדוק נפלא של הגאון מבילנה.
אומר הגאון מווילנה, מה זה טוב לחסות בהשם? מי בטוח באדם? תגיד, טוב לבטוח בהשם? מי לבטוח באדם? טוב לחסות בהשם? מי לחסות באדם? מה זה לחסות בהשם? מי בטוח באדם? אומר הגאון מווילנה, יש הבדל בין לחסות לבין לבטוח. לחסות, יש איזשהו מחסה, אני הולך ומסתיר את עצמי תחתיו. המחסה הזה יבטיח שהוא ישמור עליי? בהכרח הוא מחסה אותי כמו שצריך? לא. אני מנסה איכשהו להתחבא תחתיו, זה נקרא מחסה. לעומת זאת, בטוח, זה מישהו יבטיח לי, יש פה הבטחה. אומר לנו דוד המלך, טוב לחסות בהשם. אם מדובר אפילו בלחסות, הקדוש ברוך הוא לא יבטיח לך הגנה, השם לא יבטיח לך הצלה, אתה רק חוסה תחת כנפיו, זה יותר טוב מאשר פלוני או אלמוני יבטיחו לך, אני אעזור לך. אל תבטחו בנדיבים. בבן אדם שאין לו תשועה, בן אדם אין לו ישועה, אל תבטח במה שיבטיחו לך. יותר טוב לך תסתמך אפילו על משהו שהוא לא הבטחה. אתה תחסה בצילו של הריבונו של עולם, זה יותר טוב מאשר תסמוך על הבטחות שאנשים מבטיחים ואינך יודע מה יצא מהם. תמיד תזכור, מה שיש לנו כאן בעולם זה זמני, זה ארעי, אומרת התורה, הארץ לא תימכר לצמיתות. אחת ל-50 שנה הקרקעות חוזרות כדי לומר לאדם, תזכור, אתה לא קבוע כאן בעולם. מה שקבוע וברור כאן בעולם זה שבסופו של דבר, כל אדם, בסופו של דבר, את כל מה שהניח פה בעולם, יעזוב הכל ויצטרך לתת דין וחשבון. אז למה אתה חוש תחושה של קביעות? הרי הכל פה רק זמני. ולכן ינצל האדם את זמנה ואת עיתותיו אל הדברים האמיתיים, אל הדברים שהם נשארים לנצח נצחים, קניינים גשמיים, ביתו, עבודתו של האדם, זהו דבר זמני, לבטוח בהם ודאי שאין לו לאדם מקום. יסייע לנו השם לחסות בו באמונה שלמה, באמונה אמיתית, ועל ידי זה יחול שפע השם עלינו וייתן לנו ברכה ופרנסה, כל אדם לפי צרכיו ומחסורו, אמן ואמן. אני מאוד מודה לכם על ההקשבה, והמשך צפייה מהנה.